בואו התקרבו אליי. התקרבו אליי יותר קרוב. זאת לא עוד קלטת התאמנות של דוגמנית חטובה, וגם לא עוד קלטת מתכונים עם בישול מוציא נשמה, וגם לא עוד קלטת מסדרת עשה זאת בעצמך. העניין הוא להיות יפה, מטופחת ונשית. ואפילו עבודה הנחשבת גברית, תאמינו לי שהיא אפשרית. אז קדימה, להפשיט שרוולים, ובואו נשתלט על החיים. אני למדתי איפור בבורג בצרפת, ולמדתי איפור בארץ אצל ירין שחף, ויש לי כמה סודות לספר לכם, לגבי איפור, לגבי סודות יופי. אנחנו נתחיל עם העיניים, קצת טלק בתוך כף היד, ספוגית, טובלים מעט ופשוט מנסים לספוג את כל את כל השומן של האפאף. שמנו את הפודרה ממש מעל האפאף. עכשיו, יש כמה תכונות לסוגי איפור. אתם רואים שיש לי פה מברשות, לא חסרות, הרי אנחנו צובעות עצמנו, מה לעשות, צבעי מלחמה או לא. אנחנו ניקח צללית בהירה, צורה כזאת, ואנחנו נבהיר את החלק הזה שהוא בעצם יותר כהה. אנחנו ניקח את הצללית החומה, ואנחנו פשוט נקהה, צורה כזאת. אנחנו פשוט מדגישים את הקווים שיש לנו כבר בעין. אתם רואים את ההבדל? יש הבדל מאוד משמעותי בין זאת לבין זאת. יש הרבה נשים שלא יודעות למרוח אייליינר, וזה מאוד מאוד פשוט. אנחנו פשוט צריכים לעקוב אחר העין עם המכחול בצורה כזאת. אנחנו נדגיש את עצמות הלך העין עם צבע חום. זה הצבע. עכשיו, ברגע שיש לנו שתי עצמות הלך העין בולטות, אנחנו נבליט אותן עוד יותר, על ידי עוד סוד אחד קטן. אנחנו פשוט ניקח את הצבע הבהיר ששמנו פה באפאף, ואנחנו פשוט נדגיש עם החלק הבהיר, אנחנו פשוט מבליטים יותר. פשוט מבליטים יותר את החלק הזה של החיים. זה לגבי עצמות החיים. עכשיו, יש דבר שהוא מאוד מאוד חשוב שאנחנו שוכחות תמיד לעשות, זה להדגיש את החלק של הסנטר. כלומר, יש כאלה שיש להן סנטר כפול, ואנחנו לא מעוניינות בסנטר כפול, אז אנחנו נטשטש את זה עם צבע חום. אנחנו נסובב היטב את החלק הזה, ונלך עם המכחול בצורה של כל הלסת. ככה אתם רואים מה זה עושה? ואת החלק השני. עכשיו, למי שיש באמת סנטר כפול, אנחנו רוצים לאדם את הסנטר, אז אנחנו פשוט נרד למטה עם הצבע החום בצורה כזאת. וזה ממש יטשטש. עכשיו אנחנו נוסיף צבע. לנשים עם צבע אדמדם בשיער, צבע חום, כל הצבעים האלה זה צבעי אדמה. ולנשים שהן עם שיער שחור, עדיף לקחת צבעים קרים, או בלונדיניות, שזה גם צבע קר, ללכת על צבעים קרים. מכיוון שאני קצת אדמונית, אנחנו נלך על צבע כתום, שאני חושבת שזה הצבע הכי יפה לי, ואנחנו פשוט בעדינות מאוד, בצורה כזאת, נעשה את זה. אנחנו נמשיך עם אודם, אנחנו נמרח. לא צריך למרוח טונה של אודם כדי שיהיה מרוח. ואנחנו מסיימות את הקונטור בצורה כזאת. עכשיו, יש נשים שאוהבות אודם שהוא מבריק מאוד, ויש כאלה שאוהבות את זה מטרק. יש להם אודם רק מבריק, והן לא יודעות איך להיפטר מהברק של האודם. אז מה שאנחנו יכולות לעשות זה לקחת טלק, ספוגית, ופשוט ככה. זהו, פחות או יותר, אלה סודות האיפור שלי.
אישה שמנמנה או אפילו מלאה, יש בעיות, בעיות יסודיות של שומנים בגוף. כלומר, יש לנו קצת בעיה של שומנים פה, שאנחנו את זה לא כל כך אוהבות, ויש לנו קצת שומנים ובמיוחד הבטן. הבטן זאת הבעיה הראשית של כולנו. אז אתן נמצאות בבית, או שאתן פשוט באות מעבודה, נשכבות כמה דקות על הספה ועושות כמה תרגילים. אנחנו נשכבות, רואות טלוויזיה, ופשוט מיישרות רגליים. אחת, שתיים, שלוש. זה תרגילי בטן נהדרים ותרגילי רגליים נהדרים. עכשיו אפשר פלט, שתיים, אתם יכולות לראות טלוויזיה ולעשות את זה. לחוץ כלים ולעשות התעמלות. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. זה מחזק את שרירי הטוסיק ואת השרירים האלה. אין לנו שום בעיה לדבר עם החברה ולעשות תרגילים. עכשיו, אם פתאום החברה לא תבין למה אתן מתנשפות, את יכולת להסביר לה. פשוט אנחנו מתעמלות, אנחנו מדברות ומתעמלות. אין לנו שום בעיה עם זה. חבל על הזמן הזה. אנחנו בינתיים יכולות לראות הרבה יותר חתומות והרבה יותר, עם גוף הרבה יותר טוב. כן, אנחנו מתנשפות, מתנשפות, נו, אז מה, תתנשפי גם את, תעשי התעמלות, תספרי יחד איתי. עכשיו נעשה עוגיות מהירות הכנה, 5 דקות עבודה. אלה עוגיות שכשמישהו מתקשר אליך מהחברים ואומרים לך, טוב, אנחנו בדרך, אז בדיוק יש זמן ללכת ולהתכונן, 5 דקות לעשות עוגיות במיקרו. כל מיני גדלים, אנחנו לוקחים את הגדלים הכי קטנים כי הם הכי קוקטים, הם הכי חמודים להגשה והכי מתוקים. אנחנו נמלא אותם בעזרת שתי כפיות, כפית למילוי, כפית להורדה, ככה. אנחנו צריכים למלא רק חצי, לא יותר, כי העוגיות מאוד מאוד מתנפחות, וברגע שהם יתנפחו יותר מדי, הם יגלשו החוצה. בצורה כזאת, ממש רק חצי. יוצאת לכם פה כמות אדירה של עוגיות, מאוד מאוד גדולה. עכשיו אנחנו נכניס את זה למיקרו, ל3 דקות בלבד. מקלפים יפה יפה, היא מתקלפת נהדר. את זוכרת מתי הכרנו? לפני הרבה שנים. נראה אם את זוכרת. לא, אני לא זוכרת אפילו כך. אני זוכרת שלפני הרבה שנים, אבל לא זוכרת מתי. זוכרת שהקלטת השיר באולפן. של מי? My heart belongs to daddy. כן? בשיר הזה? כן, לא. לא, את לא זוכרת, זה נהדר. בארץ אין מודעות כל כך גדולה לקרם צוואר. ואני כל החיים השתמשתי בקרם צוואר בוקר וערב, כי האזור הזה הוא אזור שמתייבש מהר ומתכמת גם מהר, גם את ששינה ככה וככה וככה. ואם את לא מרפאת אותו בקרם שהוא מיוחד לצוואר, אז פשוט את הורסת את הצוואר שלך, וזה קרם פשוט... לך בכלל יש, אין בעיה של אור, נכון? כי אני שמרתי כל החיים שלי. יש לי אור חלק ונקי, גם ללא קמטים, גם בלי איפור. נכון. וזה פשוט קרם. נהדר. והריח שלו הוא פשוט נפלא. את העודף קרם, יש מלא נשים שאני רואה לוקחות את עודף הקרם שיש להם בידיים, פשוט מנגבות במנגבת ובא לי להרוג אותן. חבל על הקרם, על עודף הקרם הזה, פשוט למרוח על הגוף, אין טוב, זה מתייבש נהדר, ואיפה שיש קמטים, ואתם חושבות שיש קמטים, במיוחד החלק הזה של הרגל שמתכמת במשך השנים, פשוט למרוח את השאריות על הרגל. את גם עשית המון מוצרים לתינוק. לתינוקות, לתינוקת שלי, חנצ'וק הקטנה. בוודאי, כי זה היה לי נורא נראה לא טבעי, תארי לעצמך את, יש לך אימפריית קוסמטיקה, אוקיי?
את עושה את השמפו שכל המדינה משתמשת בשמפו שלך, מיליון שמפו. ואני צריכה לקנות שמפו בשביל הילדה. ואני צריכה ללכת לסופר ולקנות שמפו לילדה. זה היה נראה לי אבסורד, את מבינה? להיות אישה. אישה תמיד אישה. כמו בשיר שלך. תמיד אישה. אז תמיד אישה עם פנינה רוזנבלום. אולי נעשה תקליט ביחד. לא, לא, איך לא? אני עם כל את התקליטים שלך. אז להיות אישה, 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 זה דורש המון, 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 המון עבודה עצמית, נכון? לא, אני חושבת שזה, אני לא מרגישה שזה דורש המון, כי אם את אישה בפני עצמך. לא, כי אם את לוקחת את זה כדרך חיים, זאת אומרת, אני קמה בבוקר, אני שוטפת את הפנים במים וסבון, אחר כך אני באה, אני ישר מורחת את הקרם לחוט שלי, מורחת את הקרם עיניים, קרם צוואר, טיק-טק, מתחילה להתאפר, כל האירוע הזה לוקח לי 10 דקות. מתלבשת, עוד כמה דקות גמרתי, יצאתי מהבית. חשוב מאוד, גם אני חושבת, לפי דעתי, שאישה צריכה להראות גם טוב בבית. נכון. בלי פוריחה לא טוב. לבעל. כי בדרך כלל מה שקורה זה שאישה מתגנדרת ומתייפייפת ולקראת היציאה שלה החוצה. כן. ושוכחת שיש גם איזה בעל מסכן בבית שגם הוא רוצה לראות יפייפייה בבית. נכון. אני לא אומרת להתאפר בבית ועם מסכות ובלגנים, אבל אני אומרת שחשוב מאוד שאישה תראה גם טוב בבית בשביל הבעל. נכון, אז היא צריכה קודם כל לשמור על משקל, כי זה נורא חשוב גם לאור. מכיוון שאם את לא שומרת על משקל, אז האור שלך מתרחב ומתכווץ, מתרחב ומתכווץ, ואז את גורמת לעצמך המון המון קמטים. טוב, פנינוש, אז תודה רבה מילה שלי. את פשוט נהדר, ותמשיכי בהצלחה הזאת. תודה. אני בכוונה לקחתי מכנס שהכפל שלו הוא לא בדיוק נקי והוא לא בדיוק במקום. אני אראה לכם איך עושים כפל בדיוק בצדדים הנכונים של הגוף. מה שאנחנו צריכים להתחיל לגבי מכנס, אנחנו צריכים פשוט קודם לגייס את הכיסים. זה דבר שאנשים שוכחים. אז אנחנו מגייסים את הכיסים. זהו. אחרי שגייסנו את כל הכיסים, אנחנו נתחיל בצורה כזאת. את החלק הזה של הריצ'רד שאנחנו נעלה כאן. סובב את זה היטב. ומריץ' רעש, ואת הכפלים אנחנו נעשה בדיוק בצורה שמתאימה למכנס. זהו, זה לגבי החלק העליון של המכנס. עכשיו אני אלמד אתכם איך עושים את הקווים האלה היפהפיים המחוייתים. אנחנו לוקחים את המכנס, סוגרים את הכפתור בצורה כזאת. נשים את זה מלפנים שתוכלו לראות בדיוק איך עושים. מנערים היטב את המכנס. אתם רואים את שני הפנסים האלה? תמיד יש שני פנסים, כמו אצלי פה למשל בחצאית, יש פה שני פנסים. תמיד אלה הפנסים שצריכים דרכם לרדת לאורך כל הרגל, בכדי שיהיה לנו בדיוק את הקו המתאים לקו המחויית. אז אנחנו לוקחים את הפנסים ומקפלים בצורה כזאת, ואז מנערים היטב, מביאים את זה לפה, אנחנו לוקחים את הקו הזה ואת הקו הזה, שתי התפירות האלה, מחברים אחד לשני, ושוב, את הקו הזה ואת הקו הזה, מחברים אחד לשני, ומחברים, ושוב מנערים, בצורה כזאת, ואז אנחנו לוקחים את המכנס הקדמי ושמים כך. עכשיו מה שאנחנו נעשה זה ככה, אנחנו לוקחים את החלק העליון של הרגל הזאת ומעיפים החוצה. ומעבירים את הנגד על התפר הפנימי ומושכים החוצה. מתחילים עם התחתון, שוב, לא קל לגייס מכנסיים, הבעל גם צריך להתלבש. שוב.